את מי שטרחו על האייטמים. וגם את הציבור, את הציבור. וגם את הציבור. אתמול הזכרנו שלפני 3 שבועות נהגת בשם הלי לוי ושלושת ילדיה עברו אירוע קשה מאוד כשאחד המפגינים ריסק לה את הזכוכית של, את הזגוגית של הרכב, מיד אפרסם את שמו ואת מצב החקירה, אבל שוב תזכורת קצרה לאירוע. בסדר, אמא די, אמא די, אני לא רוצה שתכנסי לכלא, אנחנו 3 ילדים, בבקשה. נו די, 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 נו די, תגנגי עליהם, אל תדרזי. לא, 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 אל ת... וואה, אני לא מאמין. אמא, הם שברו את התבצה! אין בעיה. את ראית את זה? לא ראית שהם שברו לי את האוטו. אין בעיה. היא לא ראתה. כן. לא ראתה. ובכן, מדובר בדן אהרונסון, שנראה בתחילת הסרטון מחזיק דגל ישראל. במהלך חקירתו במשטרה, בסופו של דבר הוא קשר את עצמו לאירוע, הודה במעשה, הביע חרטה ואף התנצל. הוא לא התנצל זאת בפני הלי לוי, הוא התנצל בפני החוקרים. התיק נמצא בפרקליטות, וזו הגיבה אתמול שהתיק עדיין נמצא בבחינה. רק אני מספרת לכם משהו קטן מאחורי הקלעים. אתמול עדן שלנו צלצלה לפרקליטות ודיברה איתם כמה שיחות, וניסתה להבין למה השם חסוי, למה זה... אז ניסו לרמוז לשמה שהמשטרה הטילה צו איסור פרסום על השם של המפגין. בשביל להגן עליו? מפגין. לא, אני לא יודעת למה, בטח לא בשביל להגן עליי. וזה מוזר, כי לא היה בהקשר הזה, כן. אבל זה הסיפור. איזו חקירה מורכבת, התיק עדיין בחקירה. בן אדם עבר, נתן כנראה עם המקל, התנפצה שמשה, חקירות, עניינים, מסמוסים, חודשים. את מכירה את הסיפור הזה מפרשות יותר גדולות שחשפת. אבל ככה זה, יש פריבילגים, יש פריבילגים. אם היה מנוער הגבעות מישהו מנפץ ככה שמשה של מפגין, של נוסע בתל אביב, הוא היה עצור כמה ימים. רגע, הוא לא יאמר. קודם כל, את תותחית שחשפת את שמו. חברים, לא להתחיל להשתלט על הדיון. הוא לא יעמוד לדין? את תותחית שחשפת את שמו וסמוך עליי, אלה חסון, הוא גם יעמוד לדין, הוא גם יישב. הוא עבריין. הוא לא עבריין, הוא חבלן שניסה לפגוע בילדים, הם ישבו במושב האחורי. התנצל. והוא זרק את האבן הזאת כשהוא יודע שהם במושב האחורי, הוא הולך לידם, הוא ניסה לפגוע בילדים. הוא לא זרק אבן עם המוט של הדגל. מוט, לא מוט, הוא ניסה לפגוע בילדים, האיש הזה צריך לשבת. ותשבי לו על הצוואר עד שהדבר הזה יקרה. לא, אני לא יושב לו על הצוואר. מה שמדאיג, באירוע הזה, בזווית האישית שלי, א', מי שמכירים אותו אומרים שהוא בחור נחמד, נורמטיבי. הרבה עבריינים הם בחורים. אז איך זה פתאום מגיע לאיזה עוצמה של שנאה שעומדת, יושבת בתוך אוטו אישה עם כיסוי ראש, שרואים שהיא לא מהקאפ-אופטי שלך, ומתחננת לחצות עם ילדים קטנים. אני אגיד לך למה, לא כי היה קמפיין באותם ימים, היה קמפיין באותם ימים של מי באותם ימים של מי שממשיך קצת לנסוע, הוא מנסה לדרוס מפגינים. יש לא, למה, נועם, נועם, למה אתה מדבר? סליחה, דברים. שנייה, אבל היה לה... נועם, אתה עושה עוול למציאות. שנייה, אני אומר, היה קמפיין בזוי של מי שנסע מטר, והוא גם אומר לה... חברים, אין לזה קשר לקמפיין. אדם מבוגר, הוא אחראי למעשיו. ואדם מבוגר שרואה ילדים, כי הוא הולך ליד הילדים, והוא רואה שהם בחלק האחורי של האוטו, והוא מנסה לפגוע בו, אתם מחמיצים את העיקר. הסיפור זה לא הוא בבחינת. נכון, הפרקליטות והמשטרה שמגוננים על זה, ברור. הסיפור הוא, ופה אנחנו חוזרים לאותם נקודות, חברים, ופה חשוב לכולנו, משמאל, מימין, מהאמצע, לעשות דבר מאוד חשוב, לשמור על הגבולות. אם אנחנו כחברה לא נשמור על הגבולות, אנחנו נשלם על זה מחיר יקר. כשאתה רואה אישה בתוך רכב, אתה רוצה לעזור לה. בדיוק. חד משמעית. כשאנחנו מזדעזעים מהבנות שזרקו אותם לסוף האוטובוס, אי אפשר להיות צבועים ולהזדעזע שזרקו אותם לאוטובוס. אני מזדעזעת מזה, אבל להזדעזע... מה עושים לאישה עם 3 הילדים שלה? חד משמעית. מה זה הדבר הזה? מה נהיה מאיתנו? מה זה הכיעור הזה? מה זה הרוע הזה? מה זה חציית הגבולות הזאת? אנחנו עושים את זה אחד לשני, שזה הדבר לא, זה לא מקובל. לכן, מוסי, ידידי, צריך להוקיע את זה ללא כחל וסרק. אמרתי אתמול, הנה אני אומר להם עוד פעם. לא צריך להגנות. אבל עכשיו שיש לזה פנים ושמות, קוראים לו דן אהרונסון. זה לא קשור, קוראים לו דן אהרונסון. ונשאלת השאלה, למה הפרקליטות ניסתה להסתיר את זה? הלו, פרקליטות.
חבר'ה, אתם של כולנו. אתם לא איזה קסטה סגורה. ובלי שהצבא סגור. אתם לא ארגון פוליטי. יש, חבל שאתם לא שומעים הרבה פרקליטים בתוככם, מה הם חושבים עליכם, על כל השיטות פעולה שלכם. חבל מאוד. הלל נחמיה אופן, כך שמו,